שמול הערוץ. וואו, כמה קהל! שלום! מה שלומכם? יו! יו! איזה יופי! שבתוש! שבתבשי! שבתאי! מה? בוא, תראה מה הולך כאן! לא, אל תגיד לי מה לעשות, אתה לא אמא שלי! נו, שבתאי, בוא כבר תראה משהו! לא, אל תגיד לי מה לעשות, אתה לא סבתא שלי! היי! לא, תראה! יש כאן מלא ילדים וילדות והורים וסבים וסבתות ובייביסיטרים ואחים גדולים ואחים קטנים! נו, ברור, שבתאי! יש לזה אפילו שם. מה? איזה שטויות. לכל מי שנמצא פה ביחד, לילדים ולילדות, להורים, לסבים ולסבתות ולבייביסיטרים, יש את אותו השם? כן. מה? לכולם קוראים נגיד, יוסי? סליחה, קוראים לכם יוסי. אתה רואה, הלולו הזה ממש קוקוריקו. שבתאי, קוראים להם הקהל. מה? קהל? איזה מין שם זה קהל? תשאל אותם! אל תגיד לי מה לעשות, אתה לא השכנה שלי. אני אשאל רק אם אני רוצה. טוב. אני אשאל אותם. אתם? הקהל? היי, לולו, הם אמרו שהשם שלהם זה הקהל. נו, אתה רואה? איך ידעת שקוראים להם הקהל? מה, אתה מכיר את כולם? כל מי שמגיע לראות את התוכנית של דורמי הוא הקהל של התוכנית. עכשיו תגיד לקהל שאנחנו ביד מתחילים. אל תגיד לי מה להגיד, אתה לא החתול שלי. אבל שבתאי, התוכנית צריכה להתחיל, כולם מחכים מאחורי הקלעים. נכון, יופי, אז תציג כבר את דרור ובוא נתחיל. בואו נתחיל. מוסיקה בבקשה. ילדים וילדות, אבות ואימהות, סבים וסבתות, בייביסיטרים, אחים גדולים ואחים קטנים, הקהל! ברוכים הבאים לתוכנית שלנו, התוכנית של דרורמי! קבלו את דרורמי! חברים, שלום לכם, זה כל כך כיף לשיר איתכם. ניגונים, תווים צלילים, והשירים מתגלגלים. כי בכל יום הטבע שר, עושה אותי כה מאושר. מוזיקה של החיים, והשירים עולים. אני דרורמי, זה הכל וזהו שמי. השירים הם עולמי, שר לכם ולעצמי. קוראים לי דרורמי, שלומכם ומה שלומי, השירים הם בלבכם, תגלו בעצמכם. פוקח עיניים בכל יום, שואל איזה שיר השיר היום. רוצה לעוף עם המנגינות, פיתחו את כל החלונות. כי אני דרורמי, זה הכל וזהו שמי. השירים הם עולמי, שר לכם ולעצמי. קוראים לי דרורמי, מה שלומכם ומה שלומי. השירים הם בלבכם, תגלו בעצמכם. ברוכים הבאים לתוכנית שלי, התוכנית של דרורמי. יש לנו היום תוכנית מלאה ברוכים והפתעות בשבילכם. אבל לפני שנתחיל, כולם לעשות שלום לצלמים שלנו, משה ומאיר, שמצלמים אותנו במהלך כל התוכנית. שלום למשה ומאיר. ועכשיו אני רוצה להציג לכם את צוות התוכנית, האחראי על המיקרופונים שלנו. קבלו את שבתאי. 1, 2, 3, ניסיון. עובד! עובד! שלום! קבלו את האחראי שלנו על התפורה, לולו! איפה האוזניות שלי? האוזניות האלה? הנה הן! שלום! וקבלו את זה שרץ מאחורי הקלעים ודואג להכל במהירות הבזק, השליח הכי מהיר בארץ. קבלו את שאול השבלול. שאול השבלול. שאול, איפה אתה? אני פה.
המהיר מכולם. אני בא. קבלו אותו, המהיר כחץ. אני מגיע. בוא נתקדם דרור, ייקח לו שעות להגיע. טוב. אחרון אחרון חביב, קבלו את מנהל הבמה שלנו. קבלו את... אפי! שלום עליו, אדוני. עכשיו שהכרתם את כל צוות התוכנית, אני רוצה להציג לכם את השותפה שלי, החברה הכי טובה שלי, הגיטרה המעופפת! גם אני התגעגעתי אלייך. תגידי שלום לילדים. וואו! יש לי גיטרה ואני מנגן, היא חברה שלי. כשאנחנו יחדיו, המצב שובר, והיא מנגנת לי. מיתרים מנגנים, וטוב לי בלב, מרגיש קל כמו ענן. היא טובה בריחוף, ואוהבת לעוף, לשם וגם לכאן. זאת הגיטרה המעופפת, אם רק שרים, היא מצטרפת. למיתרים שישה, והיא עושה לי הרגשה. זאת הגיטרה המעופפת. הגיטרה המעופפת, אם רק שרים, היא מצטרפת למיתרים שישה, והיא עושה לי הרגשה. זאת הגיטרה, זאת הגיטרה. ילדים, אתם טובים בחרוזים? מי הכי טוב, הבנים או הבנות? הבנות? אז אני מזמין אתכם לתחרות החרוזים. מוכנים? מתחילים! מה מתחרז עם משקפיים? נכנסיים! נעליים! אופניים! מקפיים! מה מתחרז עם חלון? בלון! סבון! אלון! הינמון! מה מתחרז עם יופי? טובי! מה מתחרז עם דורמי? אמא? אמו? אמא? אמי? אני! דורמי פא, דורמי פא סול. אני דורמי, זה הכל וזהו שמי. השירים הם עולמי, שר לכם ולעצמי. קוראים לי דורמי, מה שלוכם ומה שלומי. השירים הם בלבכם וגלום. ברוכים הבאים לתוכנית שלי. מה שלומכם? הכל בסדר? אפשר כבר להתחיל? איזה כיף. הגעתי. שאול השבלול, מה יהיה? למה אתה תמיד מאחר? פעם אחרונה, דרור, יותר לא האחר. אתה מבטיח? מבטיח. טוב, שאול, יש לך עוד הזדמנות. יש, תודה. אתה לא תצטער על זה. אני מקווה מאוד. לך מיד ותראה שלא חסר כלום לאורחים. אל דאגה, דרור, אני רץ על זה. אז כמו שאמרתי, ברוכים הבאים לעוד תוכנית של דרור אני שאול. מה? למה אתה עוד פה? אני לא פה, אני רץ, אתה לא רואה? לא ממש. אני בדרך. בסדר, אז כמו שאמרתי, היום בתוכנית יהיו לנו מלא, מלא, מלא. שאול! מה? למה אתה עדיין פה? למה אתה לא הולך לדאוג שלא יחסר כלום לאורחים? אתה לא רואה שאני בדרך? לא. מה לא? כמעט הגעתי כבר, וכל פעם אתה קורא לי, אז אני חוזר. אז למה זה נראה שאתה נשאר כאן כל הזמן? אתה מדמיין. טוב, אז רוץ מהר ושיהיה לך בהצלחה. תודה, אני רץ על זה. אז כמו שאמרתי, ברוכים הבאים לתוכנית שלי. בתוכנית שלי אני מארח אורחים נפלאים ומגניבים. יש כאן... מה, עצמך? וגם מתרגשת. ילדים, תגידו שלום גיטרה מעופפת. שלום גיטרה. היי, היא אומרת שלום ילדים וברוכים הבאים. אז אנחנו מתחילים. גיטרה, נגני לי משהו שמח.
איזה יום שמח לי היום. איזה יום. איזה יום שמח לי היום. איזה יום. איזה יום שמח, יום של הפתעות. העולם מלא סלט עגבניות. מה? מה מה? עוד פעם. איזה יום שמח, יום של הפתעות. העולם מלא פיצה פטריות. מה? מה? ילדים, תעזרו לי. איזה יום שמח, יום של הפתעות. העולם מלא כל הכבוד. איזה יום שמח, יום של הפתעות. העולם מלא ניסים ונפלאות. אז שוב, שלום לכולם, וברוכים הבאים לתוכנית שלי. דרור, הם הקהל, אם אתה לא יודע. בוודאי שאני יודע שהם הקהל שאתה... כן, כי לולו לא ידע, הייתי צריך להסביר לו. זה בכלל היה הפוך! איך זה היה הפוך? היה הפוך! אני אמרתי קודם לא, ראשון. לא, אני צדקתי שאני אמרתי ראשון. בסדר, בסדר, בסדר. תגידו לי, מה יהיה לנו היום בתוכנית? שירים? יש! אורחים? יש! פינת בישול? יש! פינת מוזיקה? יש! וכמובן שעשועון הטריוויה שלנו! אני רוצה! לא, לא, אני רוצה! אני רוצה! אני רוצה! אנחנו נעלה מתמודדים ונראה מי ינצח ויענה נכון. יש שווה, אני הולך להסתרק. אבל אל תשתמש במברשת שלי. אל תגיד לי מה לעשות, אתה לא אחותי. חכה, חכה, שבי, אני בא איתך. הגיטרה מדברת, מה את אומרת? נכון, נכון, הגיע הזמן לאורח הראשון שלי להיום. אז אני רק אקרא לאחראי האורחים שלנו, אפי. אפי! מה? אפי, מי האורח הראשון שלי? סמי הקבאי. נהדר, אז ילדים וילדות, קבלו במחיאות כפיים סוערות את סמי הקבאי! סמי הקבאי! דרור, סמי הקבאי לא פה. מה זאת אומרת לא פה? הוא לא פה. קבעתם איתו? קבענו. והוא הגיע? לא. בדקתם את זה? בדקנו. אז מה הבעיה? אין לו איך להגיע. וטיפלתם בזה? ברור, שלחנו מישהו להביא אותו. יופי, את מי שלחתם? את שאול השבלול. אוי ואבוי, הוא שבלול. אז? זה ייקח לו המון המון זמן. אוי ואבוי, לא חשבתי על זה. עכשיו שאני חושב על זה, בא לי פיצה. מה נעשה? פשוט מאוד, מתקשרים ומזמינים פיצה. בשום פנים ואופן לא. מה אתה מתרגש? אפשר להזמין באפליקציה. אנחנו חייבים למצוא אורח לתוכנית, כולם מיד לבמה. ישיבת צוות! חבר'ה, תקשיבו לי, זה ממש לא בסדר. אי אפשר להזמין לתוכנית את כולם. הוא מתכוון לקהל, אם לא ידעתם. כן, כן, להזמין קהל ולעשות תוכנית בלי אורחים. כולם מחכים לאורחים, זאת האחריות שלכם. סליחה, דרור. זה לא יקרה עוד פעם? לא יקרה. מבטיחים? מבטיחים. לא יהיו יותר בעיות ואורחים שלא מגיעים. לא! טוב, בסדר, מצוין. יאללה, חבר'ה, בואו נלך לאכול חומוס. חומוס, רעיון מצוין, באמת. יצרו, יצרו, מה פתאום? דרור צודק, דרור צודק. עדיף פיצה. פיצה! לא, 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 יצרו, יצרו. מה? לא חומוס ולא פיצה, חייבים למצוא אורח לתוכנית. יש לי רעיון, אני ממש מקווה שזה יעבוד. האורח הראשון שלנו... מי? אני אתן לכם רמז ואתם תנסו... רמז, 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 רמז. אני מעולה בניחושים. אז שימו לב, הרמז הראשון הוא שזהו אורח מאוד מאוד גדול. אוטו! אוטו! אני אומר שהאורח שלנו הוא אוטו! איזה אוטו בראש שלך? האורח שלנו הוא מטוס! גדול גדול! פיצה משפחתית! לא, חברים, האורח שלנו הוא לא מטוס, לא אוטו וגם לא פיצה. רוצים רמז נוסף? חללית! מעלית! אשקולית! לא, לא חללית, לא מעלית וגם לא אשקולית. שימו לב. זה עוד משהו גדול כבר יכול להיות. אני אתן לכם רמז שני. שימו לב, האורח הוא חיה. נמלים! גוזלים! חרגולים! אמרתי חיה גדולה! גדולה? לוויתן! כיפודן! ינשוף מפלסטיק! איזה ינשוף! איך ירול ינשוף מפלסטיק? זה אפילו לא מתחרס בכלל. אבל זו חיה. תקשיבו, אני אתן לכם רמז אחרון. לאורח יש חדק ארוך, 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 ארוך. נו. עכשיו זה קל! אני אומר שזה דוב נמלים! משפחת שואלים! סלט חצילים! שפן צבעים מפלסטיק! תגיד לי, איך זה יכול להיות שפן צבעים מפלסטיק? זה אפילו לא מתחרז! אבל זו חיה! תפסיקו! ילדים, אתם כבר יודעים איזו חיה הוא האורח הראשון שלנו? איזו? נכון מאוד!
פיל! אני בכלל לא אוהב פילים, אני הולך... מה פתאום פיל? בהחלט עדיף דוב נמלים. ילדים וילדות, קבלו במחיאות כפיים סוערות את האורח הראשון שלנו, הוא גדול... יש לו חדר! הוא חיה! קבלו את הפיל! וואו! היי! שלום לך אדון פיל! ברוך הבא לתוכנית שלי! בטח גיטרה! הגיטרה אומרת שהיא מאוד שמחה לראות אותך. גם אני כמובן מאוד שמח לארח אותך אצלי בתוכנית, וגם לולו ושבתאי מאוד שמחים לפגוש אותך. לא ממש. חשבנו שזה דוב נמלים. הוא גם לא כזה גדול. בהחלט עדיף דוב נמלים. עדיף. אולי תהיו נחמדים אל האורח שלנו? שלום פיל! תודה רבה. ספר לנו פיל, איך זה להיות פיל בכלל? ובכן, הפילים באים בארץ רחוקה רחוקה מארץ הפילים! יש לי בחדר בובה של פיל ענק, אנחנו משחקים בדמיון כזה משחק. הוא מספר לי על ארץ רחוקה מאוד מאוד, ששם כל הפילים אוהבים לרקוד. הוא מספר לי ש... אתם יודעים מה הוא מספר? הפילים עושים מקלחת, הפילים שרים בקול, הפילים רוקדים ביחד ואוכלים בסוד גדול. הפילים אוכלים ספגטי, הפילים שותים מרק, הפילים שרים דואטים, איזה יופי של משחק. לספר לכם מה הם עוד עושים? ככה כל היום הם רוקדים ומשחקים, ועם פיל אחד עצוב הם נותנים חיבוק פילים. הם קופצים בחבל, אוהבים גם גלגולים, ככה זה תמיד בארץ הפילים. הוא מספר לי ש... תקשיבו מה הוא מספר. שהפילים עושים מקלחת, הפילים שרים בקול, הפילים רוקדים ביחד ואוכלים מסור גדול. הפילים אוכלים ספגטי, הפילים שותים מרק, הפילים שרים דואטים, איזה יופי של משחק. וכשיורד הלילה על ארץ הפילים, הם אומרים תודה רבה לכל הכוכבים, ומנגנים על החדק ממש כמו חליל. ככה מספר לי חברי הפיל. הוא מספר לי ש... תקשיבו מה הוא מספר. הפילים עושים מקלחת, הפילים שרים בקול, הפילים רוקדים ביחד ואוכלים מסיר גדול. הפילים אוכלים ספגטי, הפילים שותים מרק, הפילים שרים דואטים, איזה יופי של משחק. הפילים עושים מקלחת, הפילים שרים בקול, הפילים רוקדים ביחד ואוכלים מסיר גדול. הפילים אוכלים ספגטי, הפילים שותים מרק, הפילים שרים דואטים, איזה יופי של משחק, של משחק הפילים. אז תודה רבה לפיל! הייתם אורחים נפלאים והיה לנו כיף גדול. אני רוצה לספר לכם שבהמשך יהיו לנו אורחים נפלאים ומגניבים. תהיה לנו פינת בישול עם בח הטבח שילמד אותנו לבשל שירים במדבר. נכון, גיטרה! הגיע הזמן לאורח הבא שלי. אז אני רק צריך לקרוא לאחראי האורחים אפי. אפי! רק רגע, אני במקלחת. אפי, צא מהמקלחת, הקהל מחכה! מה? מה זה, אתה מתקלח עם מטריה? אני לא אוהב להתרטב. אפי, מה קורה עכשיו בתוכנית? אז עכשיו, מה שבדיוק קורה, זה שאנחנו יוצאים פה החוצה עכשיו לאכול פלאפל פה. רוצה לבוא איתנו? מה לבוא? מה פלאפל? אנחנו באמצע תוכנית. סליחה, מר חומוס. התכוונתי שהולכים לפיצה. לא קוראים לי חומוס. כן, כן, בסדר, מלאווח. מה הוא אמר? גם לא קוראים לי מלאווח, קוראים לי דרורמי. מה? דרורמי. שלום לך, מאמי. לא מאמי, קוראים לי דרור. שלום לך, ציפור. לא ציפור, קוראים לי דרור. שלום לך, קיור. לא קיור, קוראים לי דרור. אולי תגיד שלום לילדים? שלום מלפפונים. איזה מלפפונים? שלום לדרדסים. לא דרדסים, מה אתה עושה פה בכלל?
קראת לי, שכחת? נכון. איזה פיצה. קראתי לך כי הגיטרה מנגנת, והיא אמרה שהגיע הזמן לאורח הבא. אז האורח הבא הוא... כן? רגע, תן לי לבדוק. מצאתי, האורח הבא הוא טרזן, מלך הג'ונגל. וואו, ילדים וילדות, קבלו במחיאות כפיים סוערות את טרזן, מלך הג'ונגל. טרזן! דרורמי, טרזן לא פה. מה זאת אומרת לא פה? הוא לא פה. קבעתם איתו? קבענו. והוא הגיע? לא. בדקתם את זה? בדקנו. אז מה הבעיה? אין לו איך להגיע. אז טיפלתם בזה? ברור, שלחנו מישהו להביא אותו. יופי, את מי שלחתם? את שאול השבלול. שוב, הוא שבלול, הוא לא יגיע בזמן לעולם. אוי, לא חשבתי על זה. ועכשיו כשאני חושב על זה, אני הולך לאכול בורקס. אוי ואבוי, ילדים, סליחה, אני ממש מצטער. יש בעיה ואין אורחים, רק רגע. חבר'ה, תקשיבו לי, זה ממש לא מקצועי. יש פה קהל ואין אורחים ואתם אחראים. אנחנו לא אחראים, אני לא יכול לגעת. אני צריך לגעת. אני אפשר. עשינו לדרור ממש בלגן, אז עכשיו... או, חכו רגע! יש לי רעיון! לולו! מה? לולו, אתה שומע? יש לי סוד! בוא נזמין את... מי שנפל לפח? לא, אמרתי שנזמין את... מטבח מלוכלך? לא, אמרתי שנזמין את... פח! את בח הטבח! בח הטבח! היי, שבתיוני! זה רעיון מצוין! בוא, נלך לקרוא לו! מתי? עכשיו! אל תגיד לי מה לעשות! בוא! בח הטבח! מה זה פה? מי קורא לי בכלל? זה בכלל לא הזמן שלי! לא מוציאים את בח הטבח מתוך המטבח! כמעט נפלתי לפח! תראו, הכל פה מלוכלך, לא מתנהגים ככה לשף בח הטבח, זה פשוט בלתי נסלח, בדיוק. את צריכה עזרה שלי? מה קרה, מון שרי? האורח שהיה צריך לבוא לא הגיע, ואני צריך לעשות את פינת הבישול. מתי? אבל אני לא יכול עכשיו. כי אני בדיוק עובד על רעיון חדש לנשים בהיריון. מלפפון חמוץ בטעם שוקולד. לא עוברים מכסה על אוכל. טוב, אני אתחיל, בסדר. שלום לכם ילדים, כאן בח הטבח. באתי אליכם הישר מהמטבח, והיום נלמד משהו מיוחד. נלמד לבשל שיר בתוך הסיר. לפעמים כשרוצים ליצור שירים, יש דברים חשובים, חביבים וטובים. מילים, חרוזים, מנגינה ומקצב. זה הזמן לגלות, אז הקשיבו עכשיו. המילים יכולות להיות ארוכות, מדליקות, מצחיקות, או אולי מתוקות. רכות, אשרקות, מפסיקות. הן בנות ויוצרות משפטים ושורות. בעולם השירים מצחיק ונעים, מרכיבים חרוזים, מנגינות עולים. הצטרפו לחגיגה, בעולם בלי דאגה, חלומות כאן מתגשמים, בעולם השירים. עם איזים מתרכזים, ממציאים חרוזים, תפוזים שזזים, ארגזים ברווזים. ילדים שקופצים, לא רוצים חמוצים, חפצים, נוצצים, מקפיצים, עציצים. המקצב מגלה את כתבו של השיר, לפעמים הוא איתי, לפעמים הוא מהיר. אם רוקדים מגלים את הקצב מהר, איזה כיף להרגיש שהכל מתחבר. בעולם השירים מצחיק ונעים, מרכיבים חרוזים, מנגינות מילים. הצטרפו לחגיגה, בעולם בלי דאגה, חלומות כאן מתגשמים, בעולם השירים. אז כמו שאמרתי, היום נלמד לבשל סיר בתוך השיר, שיר בתוך הקיר, סליחה, מה זה משנה? בואו נתחיל! מנדולינה,
הפסנתר, קלרינט או סקסופון, לבדך או עם חבר, על כל כלי שתנגן, הכי חשוב להתכוון, לנגן עם כל הלב, ככה זה כשאתה אוהב. ז'תם, הידיים ריקודים, זה קסם הצליים, מצייר מעגלים עם השירים אשר עולים, זה בלב שלך חבר, תנגן ותתחבר. בקצב לא רגיל, בקסילופון ובחליל, על מפוחית ופעמון, לנגן כאן כל פזמון. תקשיב היטב היטב, תנגן מתוך הלב, תגלה את האוצר שבמוזיקה נסתר. בידיים ריקודים, זה קסם הצלילים, מצייר מעגלים, משירים משר עולים, זה בלב שלך חבר, תנגן ותתחבר. מתכון למוזיקה, מתכון למוזיקה, מתכון למוזיקה, מתכון למוזיקה טובה. וואלה! אז שלום רבה לכם ילדים, אני באמת חייב לזוז, כי יש לי בתנור תפוז. אל תשכחו לנגן מהלב, זה הדבר שאני הכי אוהב. להתראות חברים שלי, מוא, ז'תן, תיסו לאט, אני הולך לאכול סלט. להתראות, au revoir. Merci beaucoup. אם אני מרגיש עצוב, נשכח או קצת עבוב, אם קורה לי שפתאום אין לי שמש במרום, את עיניי אני עוצם, מתרכז ומזמזם שיר חדש או שיר אחר שיהיה לי לחבר. שיר, שיר, אל תפסיק לשיר, תגלה את הכל ותפיץ אור בהיר. שיר בקול, גם אתה יכול להאיר, אז נעים להכיר. שיר, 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 אל תפסיק לשיר, תגלה את הכל ותפיץ אור בהיר. שיר בקול, גם אתה יכול להאיר, אז נעים להכיר. יפה מאוד! היי דרור, לא שמתי לב שאתה כאן. כן, אני הקשבתי לך מנגן מהצד, לא רציתי להפריע לך. זה בסדר. לא ידעתי שאתה מנגן. אני לא מנגן תמיד, רק שאני עצוב קצת. עצוב? למה אתה עצוב? לא רוצה לספר. מה, למה? אולי אני והילדים בקהל נוכל לעזור לך להיות שמח. זה בגלל הקהל. הם עשו לך משהו? לא, לא, ההפך. אתה עשית להם משהו? לא, ההפך. אני לא מבין כלום. מי עשה למי ומה? פשוט, בכל פעם כשמגיע קהל חדש, אני נקשר אליו, לילדים, להורים, ואני ממש ממש עצוב כשהם הולכים. ולמחרת מגיע קהל חדש, ואז אני נקשר אליהם שוב. אבל בבקשה, אל תספר לשבתאי, הוא תמיד צוחק עליי כשאני מספר לו שאני נקשר לקהל. לולו, זה ממש ממש מתוק מה שאתה מספר, שאתה נקשר לילדים ולקהל. ואל תדאג, אני לא אספר לשבתאי כלום. תודה. ואני גם בטוח שהילדים נקשרו אליך, והם אוהבים אותך גם. אתה חושב? בוא נשאל אותם. ילדים, נכון שאתם אוהבים את לולו? אתה רואה? תודה. מה? תודה. למה אתה בוכה? זה מאוד מנגש. למה אתה בוכה, לולו? למה? למה? הם אוהבים אותי, והם קשורים אליי. זה ממש ממש משמח אותי שזה גורם לי לבכות קצת. קוראים לזה התרגשות. אתה מתרגש. זה בסדר לבכות, חבר. היי, לולו, מה זה השיר היפה הזה שניגנת מקודם? זה שיר על מוזיקה. כשהקהל הולך הביתה ואני נשאר לבד, אז אני מרגיש שהמוזיקה היא החברה היחידה שנשארת איתי. זה ממש ממש יפה. זה שיר שאני המצאתי. אתה יכול לנגן לי ולילדים את השיר הזה? אני לא חושב שהילדים יאהבו אותו. מה קרה לך? בטח שהם יאהבו אותו. ילדים, מסכימים שלולו ינגן לכם את השיר שלו? כן!
אתה רואה? טוב, אז תפוס את הגיטרה המעופפת ובוא נתחיל. קדימה! עצוב, נשכח או קצת עזוב, אם קורה לי שפתאום אין לי שמש במרור. את עיניי אני יוצם, מתרכז ומזמזם, שיר חדש או שיר אחר שיהיה לי לחבר. שיר שיר שיר, אל תפסיק לשיר, תגלה את הכל ותפיץ אור בהיר. אין תמרור, והשביל כבר לא ברור. מה קורה? האור שלך כבוי והאושר לא מצוי, אז תפנה אל תוך ליבך, אל האור בתוכך, יעלה אז כל בהיר ואיתו יצא השיר. שיר שיר שיר, אל תפסיק לשיר, תגלה את הכל ותפיץ אור בהיר. שיר בכל שיר, אל תפסיק לשיר, תגלה את הכל ותפיץ אור בהיר. שירו איתנו. שיר בכל, גם אתה יכול להעיר, אז נעים להכיר. וואו, מחיאות כפיים ללולו, כל הכבוד לולו. יפה מאוד. נכון, גיטרה, הגיע הזמן לאורח הבא שלי. אני מקווה שהכל יסתדר שם מאחורה ושאין יותר בעיות. אני מקווה ששאול השבלול הספיק להגיע ושאין יותר תקלות. טוב, אז אני אקרא לאחראי האורחים אפי. אפי! אפי! אני בא! מה? אפי, מי האורח הבא שלי? בובה בניי. והוא פה? בוודאי. שאול הביא אותו? כן. בזמן? אכן. ואתה ראית אותו? במו עיניי. ולא יהיו פדיחות. שום פדיחות. נהדר. אני כל כך מתרגש. ילדים וילדות, סוף סוף יש לי אורח. קבלו במחיאות כפיים סוערות את בוב הבנאי. בובי. דבר, בוב הבנאי לא פה. מה זאת אומרת? עכשיו דיברנו ואמרת שראית אותו במו עיניך והבטחת שלא יהיו פדיחות. נכון מאוד. אז מה קרה? מה שקרה, שהיה וקרה, זה שבובה בניי שכח את ארגז הכלים שלו. אז? אז הוא לא מוכן להיכנס לבמה בלי ארגז הכלים. זאת הבעיה. אז תשלחו מישהו שיביא לו את ארגז הכלים שלו. זה בדיוק מה שעשינו. זאת העבודה שלי. אני טוב בזה. רגע, רגע, את מי שלחתם? את שאול השבלול. אוי ואבוי, אוי ואבוי. מה אעשה עכשיו? מה יהיה עם התוכנית? אין לי אורחים? מה יהיה עם כל הקהל שהגיע? אוי ואבוי, אני לא יודע מה לעשות. רורי, אין ברירה. אתה חייב להציל את התוכנית. אבל אנחנו בשידור חי ויש פה קהל. מה הבעיה? יש מלא דברים שאתה יכול לעשות. מה אני כבר יכול לעשות שאתה? בשנייה אני מוצא לך. אתה יכול... אתה יכול... עוד, לקשור סרוכים. זה רעיון גרוע. דרור, אתה יכול... לקפטר כפתורים. זה רעיון ממש גרוע. תקשיב לי, אתה יכול לשחק מחבואים. שבתאי, הרעיונות שלך ממש ממש לא טובים. תן לי רגע. טוב, יש לי. אתה יכול לצייר ציורים. איזה רעיון מטופש. אתה מטופש בעצמך. רגע, רגע, רגע. אז תעשה עכשיו את שעשועון הטריוויה עם הילדים, בזמן הזה שאול יגיע עם ארגז הכלים של בובה בנאי, ואז תכניס אותו. איזה רעיון מטופש. לולו, זה רעיון מצוין. זה רעיון מצוין. אני אעשה עכשיו את שעשועון הטריוויה עם הילדים, ואז שאול השבלול יחזור עם ארגז הכלים של בובה בנאי, ונוכל להמשיך בתוכנית. רעיון מצוין. זה בדיוק מה שאמרנו, רעיון מצוין. אז ברוכים הבאים לשעשועון הטריוויה שלנו. בואו אני שואל אתכם שאלות, ואתם עונים עליהן. מי שיענה נכון על הכי הרבה שאלות, הוא המנצח. טוב, אז אני צריך להזמין שני מתמודדים. אני מזמין את מי שיושב יפה ואומר קפה. נו, מי אומר? קפה, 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 קפה. רגע, אני אבדוק. אפי! מה? אתה יכול להכין לקהל קפה? אין לי קפה.
סליחה, אז מי שאומר אני. אני, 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 אני. למה אמרו? אז אני מזמין את מי שמגרד באוזן. טוב, טוב, אז אני מזמין את שבתאי ואת לולו. יש, יש. אז קבלו את המתמודדים שלנו. בעמדה הראשונה, מפלצת כתומה, שלום לך. שלום. מה שמך? שבתאי פרוכשטיין. מאיפה אתה? מהירח. בן כמה? 324. מה התחביב שלך? לרכוב על מדוזות. במה ההורים עובדים? עם האחות, אבא פרופסור. אה, פרופסור, איזה יופי, פרופסור למה? לסנדוויצ'ים. אז בעמדה השנייה, קבלו את... לולו! לולו, מה תרצה אתה לספר לנו על עצמך? שאני בדיוק כמוהו, רק לא אותו דבר. בסדר, בסדר, אז שימו לב, על כל עמדה יש לכם פעמון. כשאני אשאל שאלה, מי שיודע את התשובה, ילחץ על הפעמון ויענה. נראה מי ינצח, אתם או הילדים. אז בואו נשאל שאלת ניסיון. שבתאי, לא עכשיו. רק בדקתי שזה עובד. טוב, אז בואו נשאל שאלת ניסיון. לולו, לא עכשיו. רק בדקתי שזה עובד. זה עובד, זה עובד, זה עובד. עובד לכם, תבדקו. כן. יופי, אז שימו לב, השאלה היא, איזה צבע... איזה צבע... איזה צבע... נו באמת, שבתאי ולולו, חכו שאסיים. איזה צבע יש למים? שבתאי ולולו, אתם צריכים ללחוץ על הכפתור. מתי? כשאתם יודעים את התשובה. מה התשובה? שקוף. נכון מאוד, המים הם שקופים. מתחילים. שלב ראשון, שאלה ראשונה, מה ההפך מלבן? שחור. יפה. מה ההפך מכבד? קל. יפה. מה ההפך מלמעלה? ימין, שמאל, קטן, גדול, מרובע, עגול, חרגול, מטוס. תשובות לא נכונות. ילדים, השאלה עוברת אליכם, מה ההפך מלמעלה? נכון מאוד, ויש לנו טקו בסיבוב הזה. שאלה שנייה, סיפורים ושירים. איזו חיה הוא מיץ פטל? ג'ירופה, אריה, גבוש, פיל, חוצים, חוצרה, מטוס. איזה מטוס? ילדים, איזו חיה הוא מיץ פטל? ארנב! יפה מאוד. שאלה שנייה. מה ניסה סבא אליעזר להוציא מן האדמה? מה הוא ניסה להוציא? צנון! לא. כרוב! גם לא. מצל! לא. קישו! מטוס! מה פתאום מטוס? גזר! גזר! תשובה נכונה! ועכשיו נחליף מתמודדים! מעניין מי המתמודדים שיגיעו עכשיו, קבלו אותם! שלום לאפי ושאול. אז שימו לב, שאלה ראשונה, אשלם את מילות השיר, מי שטוב לו ושמח... חביתה? לא. אני יודע. כן? מישהו יודע את התשובה? השתידה. גם לא. ילדים, השאלה עוברת אליכם. מי שטוב לו ושמח... נכון מאוד, הילדים. כף עמך. מאוחר מדי. שימו לב, שאלה שנייה. לאיזה כלי נגינה יש 6 מיתרים? אני יודע! גיטרה! גיטרה! תשובה נכונה! יש! כמה נקודות יש לי? 2541. והמנצח הוא אפי! גיטרה! שאול השבול, תגיד לי, מה אתה עושה פה בכלל? אתה צריך ללכת להביא את ארגז הכלים של בובה בניי, לא? אה, נכון. אני רץ על זה. רוץ, רוץ, כמה, רוץ, כמה, רוץ. טוב, אז אנחנו נחליף מתמודדים שוב פעם. מחיאות כפיים, בואו נראה מי המתמודדים שלנו עכשיו. קבלו את לולו ושבתאי. אתם מוכנים? מוכנים. מוכנים. שימו לב, שאלה ראשונה, מה זה בוזוקי? בוזוקי זה סוג של מסטיק. מסטיק בוזוקי. בוזוקי זה חיבוקי. פינוקי. סוזוקי. מתוקי. מלוכי. מטוס. מה יש לך ממטוסים? תמיד רציתי שיהיה לי מטוס. חברים, בוזוקי זה כלי נגינה יווני. ונעבור עכשיו לשאלה האחרונה. נראה מי ינצח, אתם או הילדים. שבתאי, שים לב, זו שאלה במיוחד בשבילך. שאלה על משהו שאתה מאוד מאוד אוהב. שים לב. מה אף בשמיים? יש לו מנוע, טייס וכנפיים? ציפור! לא. אבל אמרת כנפיים. עפיפון! כדור פורח! פרפר! ציפור! אבל שבתאי, כבר אמרת ציפור, ואמרתי לך שיש לו מנוע וטייס. נו, שבתאי, אתה יודע את התשובה. כבר אמרת את זה הרבה פעמים היום. ציפור! לא, לא, סליחה, השאלה עברת אל הילדים. ילדים, מה אף בשמיים יש לו מנוע, טייס וכנפיים?
נכון מאוד, הילדים מנצחים! מה קשור מטוס? מה זה מה קשור? מחיאות כפיים לילדים! תודה רבה לכם! איזה כיף! משה ומאיר, צלמו את החברים שלי! אם פתאום במפתיע ילד אליך מגיע בוא נשחק הוא אומר סימן שיש לך חבר אם לפתע פתאום עצוב לך כל היום אבל יש לך למי לספר סימן שיש לך חבר חברים נהדרים אוהבים תמיד עוזרים תמיד ביחד צוחקים זה לזה הם יקרים אם יש לך חבר יש לך חבר אם עמד לך כדור אם צעצוע שלך שבור אבל חיוך בלב אתה שומר סימן שיש לך חבר אם המשימה היא קשה אתה אומר זרה בבקשה ואז מי שהוא לך עוזר סימן שיש לך חבר יש חבר יש לך חבר, יש לך חבר בוא ותראה את השמש במרום ותגלה שיש אור בכל מקום ותאהב תמיד לתת ואל תדאג כי כאן הטוב שולט הטוב שולט עשה רק טוב כי העולם הכל קוד ברחוב צחק בצחוק גדול לך ישר החיים הם בשבילך תחייך חייך איכו לך עשה רק טוב כי העולם הכל קוד ברחוב צחק בצחוק גדול לך ישר החיים הם בשבילך תחייך ויחייכו לך אם בלבך יש צחוק וגם תקווה תקווה תדע לך שתזכה באהבה אהבה כי יש כאן חוק שאם רק טוב עושים טוב עושים אז גם לך יקרו פתאום ניסים עשה רק טוב כי העולם הכל תרקוד ברחוב צחק בצחוק גדול לך ישר החיים הם בשבילך תחייך ויחייכו לך עשה רק טוב כי העולם הכל תרקוד ברחוב צחק בצחוק גדול לך ישר החיים הם בשבילך תחייך ויחייכו לך לך ישר חבר זה כדאי יותר לבטר הגלגל חוזר החיים הם בשבילך תחייך יחייכו לך חיוך זה טוב. אז גיטרה, תגידי לי, שאול כבר חזר עם ארגז הכלים של בובה בנאי? לא חזר? טוב, אז אני יודע מה אני אעשה. אני אעשה עכשיו את פינת המוזיקה שלנו. כן, כן. אז ילדים וילדות, קבלו במחיאות כפיים את המורה שלנו למוזיקה, בוא נקרא לו! מה זה? דרור, צריכים אותך רגע פה, מאחורי הבמה. אבל אני לא יכול, אני באמצע תוכנית שעכשיו. זה חשוב. מה קרה? בוא נקרא לו נרדם. זה הוא נוחם? כן. אז תאיר. אנחנו לא מצליחים. טוב, טוב, אני בא, אני כבר בא. סליחה, ילדים, יש איזה בעיה קטנה, אני כבר חוזר. בוא נקרא לו. תקראו לו. בוא נקרא לו. בוא נקרא לו. בוא נקרא לו. הוא לא מתעורר, מה נעשה? ייקח שעון מעורר. רעיון מצוין. אך, אני קם, מה זה צריך להיות? שבתאי, תציג אותו. כן, כן, ועכשיו, ילדים וילדות, הגיע הזמן לפינת המוסיקה שלנו. הוא הגיע אלינו הישר מלימון בית הספר למוזיקה. קבלו במחיאות כפיים סערות את בוא נקרא לו אמן התווים. שלום, שלום לכם, בוא נקרא לו, פורפדור, גרציה, גרציה.
מוזיקה, אני בוא נקרא לו המנצח, והיום באתי ללמד אתכם ילדים מוזיקה. ועכשיו שימו לב, אתם יודעים איך קוראים למנחה של התוכנית. איך קוראים למנחה של התוכנית? דרורמי, נכון. ולכן היום נלמד את התווין דורמי. ולשם כך הבאתי את הלהקה שלי, להקת לוס פיטיטוס. להקת לוס פיטיטוס, היכנסו! לוס פיטיטוס! לוס פיטיטוס! אני הולך לחפש את לוס פיטיטוס. איפה סי? מה שצריך להיות, איפה סי? לא, סולה סי. סליחה, לא מצאתי חנייה. מה שצריך להיות, לא מצאת חנייה? להכעתי, תקשיבו לי טוב. כשאתם באים להופעה, תבואו שעה קודם ותחפשו חנייה. זה ברור לכם? כן. אז בואו נתחיל. מחיאות כפיים ללהקה שלי. נתחיל בשיעור הראשון. מקום מצוין להתחיל כשקורין מתחילין מאלף בית כששרין מתחילין מדורני דורני שלושה תווין ראשונין וטובין דורני דורני ועכשיו תנסו ביחד איתי סי מוכנין קדימה וואו! הוא דוב, אולי דובה וואי! הוא ריח של הוגה איך? כל מי שבא סביבה אוץ! שפה יפה מאוד וואי! הוא דק במצולה וואו! הוא שיר ללא מילה וואי! הוא שיח הגיגה ומשל חוזרין ל... וואי! אוי! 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 הוא דוב, אולי דובה וואי! הוא ריח של הוגה קוני שבא סביבה שפה יפה מאוד הוא דק במצולה הוא שיר ללא מילה הוא שיח חגיגה ומשם חוזרים ל... ועכשיו כולם תחזרו אחריי, זה מאוד מאוד קל כל התווין האלה. קדימה אחריי. דו מי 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 סול סור רפפה לסיסי. נהדר! חכין עליי ככה. ילדים וילדות, תודה רבה לכם. היה מאוד נחמד היום. אני מקווה שלמדתם את התווין, דו, רי, ני, סא, סו, לא, סי. תגידו לי, מישהו רוצה להצטרף ללהקה שלי? לא, לא מלא. טוב, אני הולך לעבוד על שיר חדש. הנה הלהקה שלי. להתראות. לוס פיטיטוס! לוס פיטיטוס! מחיאות כפיים לבוא נקרא לו המנצח! הלך המנצח! הוא עוד פה? הוא הלך... לא, לא, למה יש לך קסדה על הראש? אני מפחד שהוא ייתן לי בראש! חברים, אני רואה שכבר כמעט נגמרה התוכנית ויצאה לנו תוכנית אפילו די מוצלחת! כן, הצלחנו! והכל היה בזכותי. מה פתאום, הכל היה בזכותי. אני חושב שהצלחנו בזכות החברות שלנו ובעזרת הילדים שאוהבים אותנו. נכון מאוד, אז הגיע הזמן לשיר הסיום. מוכנים? מוכנים! קדימה! פרי ברא, טאפ טאפ ברא, פרוטה ברינה, טאפ טאפ ברא. הנה זה בא, הנה זה בא, הנה זה בא, הנה שסיום. אז אני רוצה לומר תודה לכל מי שלקח חלק בתוכנית המוצלחת של דרורמי. תודה לגיטרה המעופפת. תודה לקשת ומעיין. תודה לשבתאי הרגזן. אל תגיד לי תודה, אתה לא סבא שלי. תודה לאפי הרעב. תודה מלפפונים, איך בא לי מלפפונים. תודה רבה ללולו שהיום גילינו שהוא גם נקשר לקהל וכותב שירים. אני אוהב אתכם. תודה ענקית לשליח הכי מהיר שלנו, שאול השבלון! שאול!
טוב. אני מבין ששאול עדיין בדרך לאנשהו, או חוזר מאיפשהו. מי יודע? חבובונים, לכו להתכונן לשיר סיור. ואת התודה הכי גדולה, אני רוצה לומר לכם, הקהל, תודה שבאתם לתוכנית שלי. איזה כיף. הגעתי. שאול, איפה אתה? כולם מחכים לך. אני כאן. איפה האורחים? איזה אורחים? מה איזה אורחים? סמי הבנאי, בובה קבאי, טרזן, איפה הם? נכון. חכה פה, אל תזוז, אני מיד מביא אותם. עזוב, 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 אנחנו לפני שיר סיום. זה כבר מאוחר מדי. רוץ מהר להתכונן. היי, בעצם, אל תלך, כי אם תלך, אז שוב לא תגיע. אז מה נעשה? תישאר איתי כאן. חבובונים, מוכנים? קדימה, מסיבה. אז כל הילדים מוזמנים לעמוד על הרגליים. ובואו נראה מי קופץ הכי גבוה על השמיים. מסיבה. אני צורך את הסרוכים ומקפטר הכפתורים, ואל גן המשחקים אני הולך לבד. שוחה בלימות צופים, מצייר גם ציורים, מתחבא במחבואים ונעלה מיד. אני יכול, יכול כמעט הכל. עולם גדול קורא לי כבר לגדול. שמיים חול, ניקח הרבה אוויר, נשיר בקול. קפיצה לאחור, קפיצה לפנים, חיוך גדול על הפנים, החיים יפים שנהנים. איזה כיף פה! זאת מסיבה! כשההורים עושים קניות, עוזר לסחוב סקיות, מתגלש במגלשות הכי גבוהות בפארק, יודע את האלף בית ואת השם שלי כותב, לאט לאט אני גדל, זה ממש נחמד. תראו אותי, אני יכול. ימין שמאל סבוב עגול, עולם גדול, שמיים חול, ניקח הרבה אוויר, נשיר בקול. קפיצה לאחור, קפיצה לפנים, חיוך גדול על הפנים, החיים יפים שנהנים. איזה כיף פה! הכל עולם גדול קורא לך לגדול. אתה יכול, יכול כמעט הכל. עולם גדול קורא לך לגדול. ימין שמאל סיבוב עגול, עולם גדול שמיים חול, כך הרבה אוויר נשיר בקול. קפיצה לאחור, קפיצה לפנים, חיוך גדול על הפנים, החיים יפים שנהנים. ימין שמאל סיבוב עגול, עולם גדול שמיים חול, ניקח הרבה אוויר נשיר בקול. קפיצה לאחור, קפיצה לפנים, חיוך גדול על הפנים, החיים יפים שנהנים. אני רץ על זה. החיים יפים שנהנים. החיים יפים שנהנים. כן! שלום לכם, זה כל כך כיף לשיר איתכם. ניגונים, תווים צלילים, והשירים מתגלגלים. כי בכל יום הטבע שר, עושה אותי קומה ושר. מוזיקה של החיים, והשירים עולים עולים. אני דרורמי, זה הכל וזהו שמי. השירים הם עולמי, שר לכם ולעצמי. קוראים לי דרורמי, שלומכם ומה שלומי, השירים הם בלי... שלום חברים שלי! אני מזמין אתכם ללחוץ על הכפתור האדום כאן למטה שרשום עליו הרשמה, ולהירשם לערוץ שלי.
כך תוכלו להישאר מעודכנים בכל סרטון חדש שעולה, וגם לראות את הסדרה שלי, דרורמי והחבובונים. אני מזמין אתכם גם לבקר באתר שלי ולראות את המוצרים המגניבים שלי, וגם אתם מוזמנים להיות חברים שלי ברשתות החברתיות, בפייסבוק, באינסטגרם, וכאן ביוטיוב. אז תודה רבה שצפיתם בסרטון, ולהתראות בסרטון הבא. ביי! תודה! ייי!